אנחנו רוצים להתמקד יותר בנושא של ניצולי שואה שעוד נשארו איתנו כאן. יש איזושהי הרגשה, אני חושב אצלי ואצל רוב מי שחי במדינה, גם לנוכח הימים האחרונים שאנחנו רואים שביטלו 50,000 שקל בבית משפט, החליט שהוא לא רוצה תקדים, ייצור תקדים או כל מיני דברים אחרים. מצד שני הם נוסעים לפולין בעלות של 10 מיליון שקל או דולר, לא בטוח עלינו, אבל זה לא משנה, בוא נגיד שזה יכל להיות הרבה יותר יעיל לניצולים. זהו בגדול. יכול להיות שיהיה לי עוד משהו, אז אני אראה אחרי זה בסוף כמו שרציתי. ושגב יקרא לכם את הקטע ההוא, זה הקטע שכתבתי לקראת יום השואה הקודם. והוא פחות או יותר ייתן לכם להבין את כל מה שדיברתי עליו. אבל הייתי כילדה קטנה בגיל 6, שקיבלתי פתאום יום הולדת, וביום הולדת הכי גרוע שבחיים יכול לקרוא לכל ילד קטן. התחילו פצצות, באו אלינו גרמנים מתוך הבית, הרסו לי את היום הולדת, הרסו לי את הבית, לקחו אותנו ישר למשאיות והביאו אותנו למחנות. את היום הולדת הזה אני אף פעם לא שכחתי, ונתתי כמו שאומרים מילה, שאני בחיים לא אעשה יותר יומי הולדת. ובאמת עד לפני כמה זמן שנכבד סגי בא עם חברות אליי הביתה, וזה לפני שבועיים, ועשה לי יום הולדת, וזה היה לי מאוד כבוד גדול שהוא עשה דבר. מה אני יכולה להגיד לכם? שזאת הארגון היחידי שהסתכל עליי בעין אחרת. הביאו לי, עשו לי בלונים, עשו לי נחמד. אני מכבדת את הבן אדם הזה. הבן אדם הזה, מה שאני רואה, הוא רציני, הוא רוצה לעשות משהו גדול בשבילנו. בגלל שהדבר כזה אני מאוד מעריכה, ואני מקווה שהוא באמת יצליח, מפני שהוא אחד ויחידי, הוא לא בן אדם, הוא לא קמצן, הוא לא רוצה לכיס שלו לקחת, אלא הוא רוצה לתת לנו את מה שאנחנו אף פעם לא קיבלנו. לא חלום ולא במציאות, תאמינו לי. ועכשיו אני קטן אתן לכם על המזלג מה שאני עברתי. בגיל 6 באתי למחנות. אני הייתי ילדה בלונדינית ויפה. המשפחה שלי הייתה לי אחות בת פיצלה, והיא הייתה שחרחורת. ובגלל היה שם מפקד נאצי, בן אדם מאוד סדיסטי. הוא תפס אותי, שלח עליי כלבים גדולים שיחזיקו אותי על הרצפה, התחילו להוריד ממני את האורות מהרגליים וידיים. אם זה לא מספיק, הוא לקח סיגריה והתחיל לשרוף לי כל הפנים. אם זה לא מספיק, הוא לקח ושבר לי את הפה ואת השיניים. ואם זה לא מספיק, הוא הוציא, תסלחו לי על הביטוי הגס, את הלב המין שלו והכניס לי לתוך הפה והשתים לי. מאז אני הייתי בשוק, אני נשארתי ילדה עם שוק. בחיים שלי לא רציתי שגברים יתקרבו אליי. הייתי במצב נואש. ואם זה לא מספיק, אחרי כמה זמן שכבר הייתי שבורה ככה, הייתה לי אחות בת 4. הוא לקח את אחותי מהסבתא בכוח, שם אותה על אבן ואת הגרזן, חתך לה את הראש בפני העיניים שלי. אני הייתי במצב קשה, אני איבדתי את הדיבור, איבדתי את הכל, הייתי פשוט כמו שאומרים, ילד אוטיסטי. עמותת שורשים של נתינה, איתה הצטלבו דרכנו עוד בראשית דרכה, היא שגורמת לאותם ניצולים לחייך, היא מהווה את היופי שבערבות ההדדית. אז ראשי העמותה, פעילותכם כעמותה קריטית, מהותית וחשובה, מעין כמוה לעם ישראל, לאחדות וליופי שלו, ורואים את זה פשוט בצורה בסגב נתפס פה, וכל ראשי העמותה האחרים, פשוט מרגש לראות. ולכן אנו כתנועה חברתית וציונית מודים, גאים ומתרגשים לקחת חלק באירוע חשוב שכזה, וגאים הפעילות ההתנדבותית המשותפת בינינו לבין עמותת שורשים של נתינה. מעבר לצורך האמיתי בסיוע לניצולי השואה, אני מאמין שניצולי השואה יקרים מתכוונים ורוצים לראות דור מוביל וערכי, דור שאכפת לו ממצבם ומהעתיד שלנו, ולהתמלא גאווה וסיפוק על כך שיש מי שיבטיח את עתיד העם היהודי ואת עתיד מדינת ישראל. העתיד הזה עומד בספק בשואה האיומה והנוראה, והספק הזה לא יחזור עוד. לסיום, אני מתחייב מעל הבמה הזאת שתנועת אם תרצו תמשיך בכל מאודה כמה שיכולה לפתח ולהזמין ולקרוא ולעודד סטודנטים וצעירים לעסוק בנושא, לרתום כמה שיותר למענכם ניצולי השואה. נמשיך לתרום ולעזור ככל יכולתנו באמצעות אלפי פעילנו למען ניצולי השואה בישראל,
ואנחנו באמת נעשה את זה, יכולים וצריכים לעשות יותר ונעשה את זה. הזהירות הגבוהה שתמונות אלה בראשכם הינן תמונות בשחור לבן. תמונות שנחרטו בראשנו מצילומים ישנים, סרטים, זיכרון של מישהו אחר. את כל אשר היה אנו זוכרים ביום אחד, יום הזיכרון לשואה ולגבורה. חלקנו במהלך החיים אף ביקר ביד ושם, ולאו דווקא ביום הזיכרון עצמו. היום הזה הוא ללא ספק יום חשוב, גם למדינת ישראל וגם לעם היהודי כולו. אך במקביל לזיכרון שחשיבותו רבה, עלינו גם לעשות, למען אלה מהם שעדיין איתנו, אותם אנשים שעוצמים את עיניהם, ומבלי הצורך לומר את צמד המילים, רואים תמונות קשות משנוכל לשער, רואים תמונות בצבע חי, זיכרון שלהם עצמם. זיכרון עם ריח רע, זיכרון עם טעם מר, עם מראות שהעין לא תשכח, צלילים צרומים של צעקות. ניצול שואה, פיקחו את עיניכם, אמרו את צמד המילים והביטו קדימה. שאיפה שלי, כלומר של ליאור פה, היא שבפעם הבאה שנגיד את צמד המילים האלה, במקום לראות זיכרון של מישהו אחר, ניצור זיכרונות טובים יותר, זיכרונות משלנו, זיכרונות של ניצולי שואה בשנת 2013. בין השפיות לשינה, בין הילדות לזקנה, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבוא